תמיד מאוד מומחה הוא לחיות. מאמא, כן. מה אתה רואה? שום דבר. תרשי לי! אוכשלה. ובכן, אני לא מרגישה כל כך טוב בבוקר. גם אני לא בדיוק בקו הבריאות, דוקטור. מה, מה אני מאוד אוהב, דוקטור? אולי גרעינים? גרעינים! חולשה? חולשה? אבל איזה, איזה, איזו מין חולשה? היא לא אומרה איזו. היא כתבה רק שהחולשה הזאת הפכה שנקרו לתרופים. קדימה, נצא מיד בדרך לייבש את אפריקה. הג'ונגל הזה כל כך מאיין. ואתם יודעים מה יש בקצה הג'ונגל? מה? מה יש? מה יש בקצה הג'ונגל? כי ג'ונגל זה ג'ונגל, ג'ונגל למסוף, אילו שלא חייב, אדיר שיעטוף. ככה זה בג'ונגל, ככה זה תמיד, הג'ונגל לא חבר, הג'ונגל לא יגיד. ג'ונגל זה ג'ונגל, הג'ונגל למסוף, ומי שלא חייב לעבור שיעטוף. ככה זה בג'ונגל, ככה זה תמיד, הג'ונגל לא חבר, הג'ונגל לא יגיד. חליפה שחורה וכובע צילינדר, זה הוא. קדימה, יוהלו. לאן? לתפוס אותו. כמה קופים תפסנו היום? 20 קופים, והם קשורים בתוך סכין. מצוין! שחררו אותי! בחלומות! מי יודע מדוע ולמה לובשת הזברה פיג'אמה? היום בלילה יבוא לבקר אותי מלאך הכסף. הוא לבן עם כנפיים ענקיות, וכל לילה הוא עובר בין הבתים של כל הילדים ומציץ למיטות שלהם. אנחנו טסים בתוך חללית. ברלה, צא החוצה, אמא ואבא, יתנו לך עוגה. אמרתי לך כבר שאני לא אוכל, אז אני לא אוכל. אבל אתה תפסיד את העוגה. סוגה. לברלה באו אורחים, לחגוג איתו הם שמחים. בדיוק כמו אבא שלו. אוקיי. אוקיי. בחוף הים בשעת הצהריים נשחק יחדיו גם היום. נתחרר בינתיים, המציאות היא חלום. במרדפים הטוב יחמוק מהרע, ארבעת האות פה הסתיימו בשערה. בואו והצטרפו לפופאי ובנו. שאיכלו מנה שוטרת, התגבו על כל צרה מיד, פופאי ובנו. אני פופאי המלאך, אני פופאי המלאך, שואף את הטרד ישר למקטרת, אני פופאי המלאך. פילון, העיתון הראשון שלך. לומדים לקרוא עם פילון. מזמינים מנוי עכשיו בטלפון 1-800-37-37-33. אתם אוהבים בעלי חיים וטבע? אם כן, אתם חייבים לדעת עליהם יותר. הצטרפו עוד היום למועדון חי ותהנו מעיתון חי, המגזין היחיד לחיות הבית, ומכרטיס החבר של מועדון חי, שיפתח לפניכם דלת לעולם החי ויקנה לכם הנחות משפחתיות בחנויות וכניסות חינם לאתרי בילוי שיקרבו אתכם לבעלי החיים ולטבע. מועדון חי, למי שאיכפת.
לפרטים צלצלו כבר עכשיו, 1-800-612-2345.